صار اوريا ريال جديد الماتش بتشامش جديد في التفيت شبه يدا اشتا اخريوت الكبدا على يشوبه של كل الارض הזו انا سمعت موت وانا مودلك على ما شرسيت على التميخه على ما شتعسه بشطفوت بتشامش في شيء انت عمرت طعم اخر طعم الشطفوت بيننا وداي لك تخزق את כולם, את כל מי שרוצה להתיישב עם זה. בבקשה, אם אתם רוצים לשאול, להגיד משהו לשר. אני שר הבינוי והשיכון של כולם, ללא הבדל. אנחנו בונים בבית שמש אלפי יחידות דיור, אנחנו בעזרת השם נבנה עוד הרבה יותר. בשביל זה אני צריך את אלי כהן. אנחנו צריכים ראש עיר באמת שאפשר לרוץ איתו בתנופה ולבנות לכל המגזרים ללא הבדל. אני חושב שיהיה לנו שותף נאמן פה, את אלי, ממחר בבוקר. אני כבר אומר לך, ביום ראשון הבא, ישיבת עבודה, צריך לבנות. אין לנו זמן, יש לנו את הלוקסוס לבזבז זמן. אני חושב שאנחנו נעשה פה שינוי בעיר ונציל אותה קדימה. השר אריאל, גם בכנסת אנחנו רואים היום במיוחד, בימים האחרונים, קיטוב בין הציבור הדתי-לאומי לחרדי, גם כאן בבית שמש זה מאוד בולט. לאן אתם הולכים? האם נגמרה השותפות בין המחנה החרדי למחנה הדתי-לאומי? לדעתי היא רק החלה, היא לא נגמרה. אנחנו שנים עובדים עם הציבור החרדי. אני כשר בינוי שיכון עובד איתם בערים שונות ברחבי הארץ, גם בבית שמש. אבל עכשיו אתם משני צידי המתרס. והדבר, לא, אני לא מקבל את זה, הדבר רק ילך ויתחזק. נכון, יש כרגע סערת רוחות. פה בית שמש בגלל הבחירות, זה טבעי, כמו בכל בחירות. אם כי אני מוכרח לציין שהאווירה פה היא טובה, היא שקטה, היא רגועה. וגם בכנסת, כן, יש כרגע מתח בגלל חוק הגיוס. זה עניין שיעבור, חוק הגיוס הזה הוא טוב. לא יילקח אף תלמיד מאחרי הסטנדר מבית מדרשו. כולם ימשיכו ללמוד, מי שלא לומד יתגייס. ואנחנו להפך, אנחנו מתקדמים. אנחנו נשלב ידיים, ואנחנו בעזרת השם יחד עם הציבור החרדי וציבורים אחרים, נעשה טוב יותר במדינת ישראל לכולם. דרעי צדקה אומר היום לבוז'י, הלוואי שתהיה ראש ממשלה.